שלום לכם, כאן דקלה מור, והיום אנחנו הולכים לדבר על נושא חשוב לעסקים שהוא בדיקת כדאיות כלכלית. על ידי יושב שלומי כץ, כלכלן. שלום שלומי. שלום דקלה. שלומי, במה בדיקת כדאיות כלכלית יכולה למעשה להציל עסק? תראי, בדיקת כדאיות קודם כל היא תהליך שבסופו של דבר אנחנו יחד עם היזם מגיעים להחלטה האם העסק הזה הוא כדאי או לא. למה הכוונה שלי? אנחנו אוספים הרבה מאוד נתונים על העסק שהתוצאה אמורה לתת לנו את נקודת האיזון. זאת אומרת, כמה לקוחות אנחנו צריכים לשרת כל יום או כל חודש כדי שהעסק לא יפסיד, כדי שהעסק ירוויח. בסופו של דבר, בתהליך בדיקת הכדאיות אנחנו חוסכים עד מאות אלפי שקלים, אם לא מיליונים, מצד אחד. ומצד שני, אנחנו גורמים לעסק לבנות את המודל העסקי כך שיניב רווחים לבעל העסק עם כמה שפחות סיכון. לקבלת פרטים נוספים על בדיקת כדאיות כלכלית על ידי כלכלן, שלומי כץ, אתם מוזמנים להתקשר למספר הטלפון שנמצא עכשיו על המסך, או לכתוב לכתובת האימייל שגם היא נמצאת עכשיו על המסך. תודה רבה לך שלומי כץ שהיית איתי. בשמחה. תודה לכם, כאן דקלה מור, להתראות.